רדי? אהבת ערב, ריקוד של אבנר נעים, רגל חיצונית, דרוך, שייף, כפיפה, ארבעה פנים אל פנים, חמש, וברגל פנימית אנחנו עושים סיבוב נגד הכיוון, שש, שבע, שמונה. ואותו הדבר יהיה לכיוון השני, the same to the other direction, דרוך, שייף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. זה החלק הראשון, let's do it together with you, the first part, three, four. דרוך, שייף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. דרוך, שייף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. Second part, חלק שני, שלושה צעדים לפנים, אחת, שתיים, ענף, צדה תימנית לאחור, שלוש, ארבע, ואנחנו הולכים אחורנית, צדת כפיפה לאחור, אחת, שתיים, כורכים את הבת, חמש, שש, שבע, שמונה. Let's do it together with you. Three steps forward and. אחת, שתיים, ענף. תימני, שתיים, שלוש, ארבע. לאחור, שתיים, שלוש, ארבע. חמש, שש, שבע, שמונה. מוכנים לחלק השלישי. Sway, משקל. אחת, שתיים, מחלף מקום מתחת ליד. אנחנו עם הפנים נגד הכיוון. זה opposite direction. ועוברים לאחיזה כזאת. כפיפה לפנים ולאחור ברגל חיצונית. לפנים, ולאחור ו... עכשיו צד וענפה, ציר וציר, שתיים, שלוש, נפרדים סיכול, חילוף, שלוש, אחת, משקל, משקל, שלוש, וברגל הבן ימין הבת שמאל, סיבוב הפוך, אחת, שתיים, שלוש. Let's do it together, let's watch once more. אחת, החלף מקום ארבע, לפנים ולאחור ו... אחת, החלף כיוון, שתיים, נפרדים, שלוש, ארבע, סווי, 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 חמש, שש, שבע, שמונה, פנים אל פנים, פייס טו פייס, כפיפה לפנים ולאחור, אל הבת וחזרה, החלף מקום, שתיים, שלוש, ארבע, וכל החלק חוזר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים ולאחור וענף, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, משקל, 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 חמש, שש, שבע, שמונה, אל הבת ואל הבן, מתחת ליד, שש, להתחלה, אחת, תארי, ועם המוזיקה בבקשה. שקף הערב אל כיפתך האדומה כבר זאבי שוחרים אל הטרף עודם רובצים בסוגרם עד לכיבת אור פנסייך הן לא הרעידו מעולם פחדי הערב ותריסייך עודם רובצים בסוגרם עד לכיבת אור פנסייך הן לא הרעידו מעולם פחדי הערב ותריסייך את נשקפה מחלון למחצת צד גש הערב איך הישים על מי נכת שלוותו המאושרת העיר עם בת חשקת עיניי שרפים של זמן עוטפים ביד נוגים נוגים הם ניגונם כעת ביתי איני עוד נער אוי הנוגה היפה אביל נחדה סופה בכל הארץ ובים
יפה.